סימן קלט, סעיף ווב. אומר השולחן ערוך, אומר ברוך הוא. לפני שעולים לתורה, העולה לתורה אומר ברוך הוא, והשולחן ערוך משמיע לנו שאת הברוך הוא שהעולה לתורה אומר הוא צריך לומר בקול רם, כדי שידעו לענות אחריו. אומר ברוך הוא והברכות בקול רם, והאומרם בלחש טועה. מי שאומר את הברכות של העלייה לתורה בלחש טועה, כי צריך להגיד בקול רם כדי שיענו אחריו. ויש אומרים שצריך לחזור ולברך בקול רם. יש מי שאומר שאם העולה לתורה בירך את ברכות התורה בלחש ולא בקול רם, צריך שוב לחזור ולברך. מה זה בקול רם? מה זה בקול רם? המשתבר אומר בקול רם זה נקרא ששומעים אותו עשרה. אם עשרה שומעים אותו, זה נקרא בקול רם. ואם לא שמעו הציבור את המברך, הציבור לא שמעו את זה שמברך ואומר ברוך הוא יש השם המבוא ירוך, אף על פי ששמעו החזן עונה, אף על פי שהם שומעים את החזן, דהיינו את הבעל קוירה, הם שומעים אותו שהוא עונה ברוך השם המבוא ירוך, אבל הציבור עצמו לא שמע באופן אישי את זה שעולה לתורה שאומר ברוך הוא יש השם, לא יענו עמו. הם לא יענו עם הבעל קוירה, אלא מה? עונים אמן על דברי החזן. אבל אי אפשר לומר ברוך הוא, השם, ברוך השם המבוא ירוך, לא ילום ועד, אלא אם כן הם שמעו את אותו שעולה לתורה, שהוא אומר ברוך הוא השם המבוא ירוך. סעיף זין, אחר שענו העם ברוך השם המבוא ירוך לא ילום ועד, חוזר המברך ואומר ברוך השם המבוא ירוך לא ילום ועד. המברך אומר ברוך הוא השם המבוא ירוך, הציבור עונה ברוך השם המברך לא ילום ועד, אחר כך המברך שוב חוזר ועונה, שוב חוזר ואומר ברוך השם המברך לא ילום ועד, כדי לכלול המברך עצמו בכלל המברכים. סעיף ח', אפילו ברך ברכת התורה לעצמו ותכף קראו לקרוא בתורה, צריך לחזור ולברך אשר בוחר בונו. כשקורא בתורה, אתם משום כבוד התורה נתקנה, כשקורא בציבור. כלומר, אדם ברך ברכת התורה, וקראו לו לעלות לתורה, הדין הוא צריך שוב לחזור ולברך אשר בוחר בונו. היו כבר ברך בפעם הקודמת, בכל זאת, עכשיו, שהוא לפני הקריאה בתורה, הוא צריך שוב לחזור ולברך, ולמה? משום כבוד התורה נתקנה כשקורא בציבור. משום כבוד התורה נתקנה ברכה נוספת כאשר הוא קורא בציבור. המשתבר אומר שמדובר כאן אפילו באופן כזה שהוא אמר ברכת התורה של שחרית, כמו כל יהודי, והוא לא הספיק עדיין לומר שום פסוק. הוא לא אמר יבורך השם וישמרך, או שום דבר הוא לא אמר. קראו לו לעלות לתורה, מיד הוא עולה לתורה ומברך ברכה נוספת. בכל זאת אומר המשנה ברוך, כדי שהברכה הראשונה לא תהיה לבטלה, ברכה שאינה צריכה, שבדרך כשהוא הולך אל הספר תורה, בדרך שיאמר את הפסוקים מברכו השם וישמרכו. סעיף ת', אם קראו לקרוא בתורה קודם שיברך ברכת התורה לעצמו, כבר נפטר מלברך ברכת אשר בוחר בונו, דלוי גורם מי שנפטר באב או רבו. כלומר, הסעיף הקודם דיבר באופן שהוא ברך ברכת התורה בבוקר, קראו לו לעלות לתורה, הוא צריך שוב לחזור ולברך ברכת התורה לפני הקריאה בתורה. הסעיף שלנו מדבר באופן שהוא לא ברך בבוקר ברכת התורה. קראו לו לעלות לתורה, הוא ברך ברכת התורה, אחר כך הוא לא צריך לחזור שוב ולברך ברכת התורה, כי הוא נפטר במשהו מבירך על הקריאה בתורה את ברכת התורה. ברכת התורה לא פותרת את העלייה לתורה, אבל ברכה, הברכה שמברכים לפני שהוא עולה לתורה, פותרת את ברכת התורה. אבל אם נדייק בלשונו של השולחן ערוך, כמו שהמשתבר כבר עומד על זה, המשתבר אומר שהוא פותר רק ברכת אשר בוחר בונו. אבל את הברכה השנייה, המשתבר אומר, אשר קידשנו במצווה יסו וצוונו לעסוק בדברי יסו ירו, ואר אבנו השם אלוהיכינו, את זה הוא לא פותר. ברכת אב או רבו פותרת את כל ברכת התורה. גם אשר בוחר בונו,
גם אשר קידשונו במצווה יישא וציוונו וגם וערבנו, כי בברכס אב או רבו שמברכים בבוקר כלול הכל. הכל. אבל הברכה שהוא מברך, אשר בוחר בונו לפני שהוא עולה לתורה, היא פותרת את אומנם את ברכס אשר בוחר בונו של ברכת התורה, אבל הוא יצטרך להשלים את הברכה השנייה, אשר קידשונו במצווה יישא וערבנו. סעיף י', ברכה האחרונה אשר נוסה לנו תרס אמס, זו תורה שבכתב. וחיי עולם, השולחן אורך אומר חיי העולם, אבל המשדבור מביא כאן, שאומרים חיי עולם, מנהגנו לומר וחיי עולם, הוא תורה שבעל פה. המשדבור אומר שזה על שם הכתוב, דברי חכמים כדרבונות וכמסמרות נטועים. נוטה בשיחנו, זה על דברי חכמים כדרבונות וכמסמרות נטועים, דהיינו תורה שבעל פה. הקורא בתורה צריך לאחוז בספר תורה בשעת ברכה. בשעה שהוא מברך הוא צריך לאחוז בעצי החיים של הספר תורה. וסמכו מנהג זה על מה שנאמר ביהושע לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, חזק ואמץ. אז איך לומדים מכאן? איך לומדים מכאן שצריך לאחוז את ספר התורה ביד? שולחן אורך אומר שצריך לאחוז את ספר התורה בשעת ברכה, וזה נלמד מהפסוק שנאמר ביהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, חזק ואמץ. איך לומדים מהפסוק הזה? מה כתוב כאן? המשדבור מסביר שכתוב כאן, לא ימוש ספר התורה הזה, משמע שהוא מחזיק אותו ביד, עליו הוא מדבר. ומזה נהגו לומר למסיים לקרוא את התורה, בכל פעם חזק. זה שמסיים לקרוא את התורה מולו חזק, למה? כמו שכתוב כאן, חזק ואמץ.